לי לטייל באותם מקומות עם שני הורים, מלווים ומורה שקוראת שמות. יואו, שכחנו את יוגב מהפולה! התחשק לי לבקר במקום מיוחד, ששם לפניי לא היה אף אחד. ואז זה קרה, אני לא יודע איך. עולם לא מוכר, כחול כמו חלום. ישר רציתי לברוח אפילו בלי להגיד שלום. פתאום לא האמנתי, זה סוניק שעבר. והפאור רנג'רס, לא ראיתי כזה דבר. פשוט מושלם, שמפו שימן קום כולם. זה לא מקרי שהכל אפשרי בג'טיקס, הכי בעולם. אולי תפסיק לרפרף ותזמין איזו מוני. שאלה אותי לימונה מתחת למכוני. אנחנו צריכים להגיע דחוף לאולפן. זה האוטו לא עובד, מה יהיה עם בלגן? אולי פשוט נרוץ. מה, בלי אימוני? אם לא יקרה פה נס. אוי, הלכה התוכנית, מה נעשה? מה זה? לא יאומן, זה הוא. ניצלנו, נגיע בכלל. לידם, דיג'ימון, בסויה ומגמן יוצא מתוך קונחייה. פתאום זה הכל, אני שומע מאחור גור ואוח, מועדים אבל לא מיקור. כמה שובש, קריש קטלני. זה הסוף שלנו? לא, אם זה קריש צמחוני. מה אתם צועקים? דודו, אנחנו במצוקה. אני אראה לו מה זה, עם היד הארוכה. של מסע, אבל נהיה מאוחר. אני בטוח, בא לכאן מחר. אני מרגיש באמת שראיתי את האור. ממקום כזה, אף אחד לא רוצה לחזור. שפיק זה פשוט מושלם, שמפו ש...